שלום וברוכים הבאים לפרק החמישי של הפודקאסט היום שאחרי המלחמה בהפקת תנועת דרכנו. הפודקאסט מוקלט באולפני הרדיו החברתי ברמת גן, אני גיא אתגר, סמנכ"ל מדיניות בתנועת דרכנו, והפעם נעסוק בשאלה, ישראל לאן? חילקנו את הנושא לשני פרקים כדי לתת ביטוי מקיף לשני מבטים שונים על המצב, המבט הביטחוני צבאי והמבט של החברה האזרחית על הנושא. האם פנינו להסכם מדיני היסטורי שיביא לסיום המלחמה, או לכיבוש מתמשך של הרצועה והק ננסה להבין יותר לעומק מהי אותה הצעה להסכם אזורי ומהם השיקולים המניעים את המערכת הפוליטית. לחלק הראשון הזמנו היום לאולפן את דוקטור רונית לוין שנור, חברת סגל בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב וממייסדות יוזמת האינטרס הישראלי, ברית ביטחון אזורית. שלום רונית. שלום שלום. אז אם עד עכשיו דיברנו על היום שאחרי המלחמה מנקודת מבטם של אנשי ביטחון בעיקר, הפעם אנחנו רוצים להרחיב את העירייה ולהציג את הזווית של החברה האזרחית על המתרחש כדי להבין טוב יותר מה מפעיל את השחקנים שעל המגרש, מה יש לפוליטיקאים שלנו להציע אם בכלל, ואם מנסים למכור לנו בעצם רעיונות שאינם מעוגנים במציאות, או אפילו מנסים להתחמק מלתת תשובות קונקרטיות. אז לפני שנתחיל ונצלול לתוך הנושא, אני אשמח שתספרי לנו בקצרה על הרקע שלך ועל המיזם שאת מובילה, שנקרא האינטרס הישראלי ברית ביטחון אזורית. אז באמת החברה האזרחית, כמו שאתה אומר, אחרי השבעה באוקטובר נכנסה מצד אחד לשוק ומצד שני לעשייה, עשייה מאוד מאוד מבורכת ומאוד חשובה שמעידה על הסולידריות הישראלית. אני ביחד עם השותפים שלי, בראשם פרופסור דפנה יואל ורבה אחרים, התחלנו לחשוב, יש פה מלחמה שנפתחת בתנאים מאוד גרועים וזה הזכיר לי את האופן שבו נפתחה מלחמת לבנון השנייה. שכזכור נפתחה בחטיפה של שלושה חיילים. ואז, בעקבות המלחמה ההיא, ועדת וינוגרד, שהייתה ועדת חקירה ממלכתית מבחינת האירועים של מלחמת לבנון השנייה, סימנה כמה יעדים מאוד ברורים לגבי איך צריך לפעול נכון. והיה לי חשש כללי, אבל ספציפי גם ביחס לממשלה הנוכחית, שאף אחד לא ממש למד את הלקחים האלה, ויוצא עכשיו למלחמה אחרי ה באוקטובר, בלי ממש להבין אותם. ומה הלקחים האלה? וככה הם אומרים, לא משנה באיזה תנאים של הפתעה נפתחת מלחמה, היא חייבת לשרת תכלית מדינית. מלחמה חייבת להיות מלווה באסטרטגיית היציאה. צריך לתכנן את אסטרטגיית היציאה כבר בצעדים הראשונים של המלחמה. כל פעולה במלחמה אמורה לשרת את אותה תכלית. כלומר, צריכה להיות ראייה ארוכת טווח, חשיבתית, אסטרטגית, ושמביאה בחשבון את כל הפרמטרים. הפרמטר הצבאי הוא פרמטר מאוד חשוב, אבל הוא רק אחד. יש את הפרמטר המדיני. אסטרטגי, דיפלומטי, כלכלי, יש הרבה מאוד ממדים שצריך להביא אותם בחשבון. אז הדבר הראשון שעשינו היה להגיד, בוא נסתכל על התובנות האלה. הדבר השני היה להגיד, יש אורך נשימה למלחמה לפי השדה הדיפלומטי-משפטי. והיום שאנחנו מדברים, ישראלים קצת יותר מבינים את המושגים האלה, כי אנחנו רואים פעילויות בבתי הדין השונים בהאג שמאיימות על היכולת שלנו להילחם. ומה שאנחנו אמרנו זה בואו נתחיל רגע להבין מה המגבלות, מה האפשרויות. מותר להילחם בארגון טרור, המשפט הבינלאומי מאפשר את זה, אבל יש לזה מגבלות. ואם אנחנו לא נדע לתכנן נכון ולעבוד עם גורמי המקצוע במדינת ישראל, ושהם יהיו הכל שהפוליטיקאים שומעים, חבל לנו על הזמן. אז מככה בעצם התחלנו לעבוד ביחד. זהו, אז אני אשמח באמת שאם תוכלי להרחיב גם ולספר על הרקע של כל אחת מכן בתוך המיזם הזה, את כמובן באה מה... עם הרקע המקצועי המשפטי, ויש את פרופסור דפנה יואל, שהיא באה, אם אני לא טועה, מהרקע של חקר, חקר מוח? כן, היא חוקרת מוח, כן. פרופסור יואל, היא חוקרת מוח, ומה שמאפיין חוקרי מוח, לפחות אלה שכמוה שיצא לי להכיר, זה שהם מסתכלים על בעיה ומפרקים אותה לגורמים ומרכיבים מחדש. כלומר, צריך פה איזו יכולת אנליטית מאוד גבוהה, מאוד חדה. וגם באיזשהו אופן לא להיות שבוי בתפיסות קיימות. זאת אומרת, חלק מהבעיה שאנחנו רואים אותה אחרי השבעה באוקטובר זה האופן שבו קונספציות, בעיקר הקונספציה של ניהול הסכסוך והקונספציה של הצבא יכול להתמודד עם הכל בכוחות עצמו, הקונספציות האלה פשוט קורסות. אז אנחנו ממש לא לבד, אנחנו מיד בנינו בעצם צוותי מחקר וחשיבה ויש לנו אנשים שאנחנו עובדים איתם, שהם חוקרים מדיסציפלינות שונות. מדיסציפלינות שונות מאוד מגוונות. זה מתחיל ממזרח תיכון, ביטחון, יחסים בינלאומיים, מדעי המדינה, פסיכולוגיה, משפט בינלאומי. זה מאוד מגוון, והמחשבה הייתה, צריך פה כרגע לעשות איזושהי חשיבה, מחקר, יישומיים, כן? כלומר, יש לנו איזו מטרה קונקרטית, המלחמה היוצאת לדרך, זה... מצב מאוד מאוד קיצוני שאנחנו כמובן בתוך הטרגדיה הנוראית של השבעה באוקטובר אנחנו לא יודעים אפילו לאיפה להסתכל והתפקיד שלנו זה להביא את הכלים שלנו כחוקרים, כאנשי אקדמיה, להגיד, אוקיי, יש בעיה, אנחנו מפרקים אותה לגורמים, אנחנו לומדים מניסיון השוואתי, ניסיון ניסוי, ניסיון בשדה, אנחנו מוצאים, אוספים ידע, עושים ביקורת עצמית, ביקורת אמיתית, כל הכלים שלנו בדיוק, בעולם המדע. לא, לא שולפים מהמותן, לא בודקים, שולפים חוקרים, מהמותן. הם, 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 מטילים ספק בדברים, לא פועלים אפילו מתוך מקום אידיאולוגי, אלא ממש מסתכלים על, על הנתונים, ומתוכם מבינים בעצם מה נכון למדינת ישראל. נכון, זה ממש ככה. זאת אומר <coughs> פה חשיבה אינטגרטיבית, אנחנו מביאים בחשבון את כל הפרמטרים הרלוונטיים, אנחנו לא פועלים מתוך אה, תגובתיות, אוקיי? אנחנו מאוד כועסים, זה ברור שאנחנו מאוד כועסים בשבעה באוקטובר, אנחנו כועסים על החמאס, להבדיל אנחנו כועסים על, ה, על המקבלי ההחלטות בישראל, על האופן שבו הם התנהלו עד היום, כל זה לא רלוונטי. מה שרלוונטי זה להסתכל על זה כמו בעיה מדעית, כמו איזה... תסלח לי איזה גידול סרטני, שאנחנו צריכים עכשיו להביא את כל המוחות הכי טובים להבין איך הם נלחמים בו. וזה מה שאנחנו okay. עושים. זהו, אז אני חייב להגיד שזו באמת זווית אה, ראייה מאוד מרעננת וחשובה, ואני חושב שצריך לתת יותר ביטוי ובמה באמת אה, גם למבט הזה על הסיטואציה. זה גם מאפשר לנו באמת להתייחס לדברים בצורה מקצועית ורצינית, וגם מרחיב לנו את האופקים. מאשר לראות את זה רק מהזווית הפוליטית, מהזווית הביטחונית. אז אני שמח שפה אנחנו מקיימים את הדיון הזה. ובאמת, הייתי רוצה שתעשי לנו סדר, כי הנושא הזה כל כך סבוך, והוא חוצה מדינות, והוא חוצה דיספלינו, כמו שאתה אומרת, והוא גולש לתחום המשפטי והביטחוני והמדיני. בואו ננסה שנייה להוריד את זה לקרקע המציאות, וננסה להסביר ככה למאזינים בבית שעכשיו צופים בנו, או מאזינים לנו בפודקאסט. מה זה בדיוק, מול מה אנחנו מתמודדים כרגע? האם מדובר בקונפליקט של ישראל מול חמאס, או שבעצם יש פה זירה הרבה יותר רחבה, ואם כן, מהי? אז האופן שבו צריך להסתכל על המפה, זה תלוי בקנה המידה. כל מפה, אבא שלי לימד אותי, קודם כל, דבר ראשון, מה קנה המידה של המפה. קנה המידה הרלוונטי של המפה שלנו זה האזור. צריך להסתכל, ישראל היא חלק מהמזרח התיכון. המזרח התיכון מורכב מלא מעט מדינות ועמים. שהם חלק מהמדינות האלה, חלקם עצמאיים וחלקם לא, ובתוך המזרח התיכון פועלים שני כוחות מאוד מאוד משמעותיים. לא כוח אחד, שני כוחות. הכוח הראשון הוא הכוח הג'יהאדיסטי. הוא מחובר למסורת ספציפית באסלאם. שהיא מאוד פונדמנטליסטית, מאוד קיצונית, ושהיא שמה לה למטרה להילחם בישראל, בין השאר, ובארצות הברית, ובדברים אחרים, במערב. אוקיי, כי... כי מה הם רוצים לקדם? מה הרעיון שהם רוצים לקדם? הם רוצים לקדם את הרעיון של החליפות האסלאמית, הדתית, שהאסלאם שולט בכל, בצורה הקיצונית שבה הם קוראים את ה... את דברי התורה המוסלמים. אז המלחמה שלהם היא לא רק בישראל, אלא גם באופן כללי, איזשהו רצון להפיץ את המהפכה למקומות אחרים נוספים. נכון, מוספים. ישראל היא, היא, היא קוץ בישבן, כן? היא גם, יש איתה עניין מיוחד, אבל באופן כללי, המטרה שלהם, האימפריאליזם שלהם, הרצון שלהם להשליט את התפיסות הדתיות הקיצוניות שלהם, הוא כלפי האוכלוסייה באיראן. אנחנו רואים שזה כופה גם כלפי האוכלוסייה עצמה וגם מחוץ עליו, ואנחנו רואים שזה מתחבר עם עוד כל מיני תנועות כמו דאעש, שבסך הכל הייתה גם בכיוון הזה של האסלאם הקיצוני. זאת מגמה שהאיראנים מפעילים אותה באמצעות מיליציות ופרוקסים בכל מקום שבו המשטר לא יכול לעמוד כנגדם. בוא, בואי נמנה באמת את הפרוקסים האלה שאיראן משפיעה אז אנחנו נתחיל מלבנון, לי. מדינה יפייפייה, אבל חסרת כל... אה, יציבות שלטונית בגלל הקומפוזיציה הכל כך מורכבת שלה מבחינת עדות, עמים, דתות, שיושב שם החיזבאללה, שממומן, נתמך, אה, מכל הבחינות, מונה על ידי אימן. כן, ממש ביטוי שזה יושב לנו פה, בציר הצפוני שלנו. זה אחד. חזל, סוריה. סוריה היא גם זוכה בעצם לתמיכה. ולשיתוף פעולה של איראן, ותכף בואו נזכיר עוד רגע משהו, יש עוד איזה כוח שפועל בסוריה, שזה הרוסים. עכשיו צריך להבין שמאחורי הסיפור של המזרח התיכון, עם הציר הג'יהאדיסטי פונדמנטליסטי, עומדות גם העצמות שבאופן כללי הן עוינות את המערב, כן? זה רוסיה וסין, הן עומדות מאחורי זה. אז כשאנחנו רואים ברוסיה גם את האיראנים, וגם את הרוסים, זה לא כל כך מפתיע אותנו. Mm -hmm. איפה עוד עיראק? כן, עיראק הייתה תחת, בעצם נכבשה על ידי דאעש, הייתה קואליציה למלחמה בדאעש, הצליחו לפרק, אבל עיראק מדינה אחרי סאדם חוסיין, מדינה כושלת לחלוטין, יש שם שגשוג של כוחות מיליציונים, תימן, כן, ראינו את החות'ים בתימן, החותים בתימן. יפה, שהם מאיימים על הים, הים האדום, אנחנו רואים בסודאן, כן, דרומית למצרים, מדינה מאוד מאוד חלשה, מאוד חשופה גם להשתלטות של כוחות. ו ויש עוד כמה מדינות מאוד מאוד קטנות, שזה בעצם נסיכויות כאלה, כמו כוויית, קטאר, שהן לאו דווקא כושלות מבחינה שלטונית, אבל הן בתלות מאוד גבוהה בשכנות שלהן, ובמיוחד באיראנים, ולכן יש שם מערכת יחסים מאוד מורכבת. אז זה מצד אחד. Mm -hmm. מצד שני, המזרח התיכון רווי במדינות ובקבוצות אתניות, שמה שהן רוצות זה את הרוח המתונה של האסלאם. זה את השגשוג. הרוח המתונה של האסלאם היא... היא רוח מסורתית שמכבדת את הדת, אבל היא לא רודפת עד אף עם אחר בשל דתיותו. אין לה מטרה אימפריאליסטית, היא לא מבקשת לכבוש את העולם. זה לא, לא, לא האג'נדה שלהם. הם רוצים לחיות בשלום וביטחון, מה שנקרא. <מדינות> באדמה שלהם, ול... ולעשות כסף, ולחיות טוב. מדינות כמו? מדינות, בראש וראשונה, יש לנו את ערב הסעודית. מדינה ענקית, עשירה ביותר. מדינה חזקה, מאוד מתונה, שמה שהיא מבקשת לעשות, ואנחנו רואים את זה בצורה חד משמעית, זה לייצב את המזרח התיכון, לחתור, ל, בסופו של דבר, לעשות כסף וחיים טובים. בסופו של דבר, זה מה שהם בגבולות האסלאם, בגבולות המסורת, כן? הם לא, כמו שאנחנו הם היה... לא חילונים, הם לא רפואית כן, החילונית. נכון, גם, גם אנחנו היהודים, במדינת ישראל, יש לנו ערכיות למסורת. זה לא זר לנו. אנחנו לא, אין לנו שום דבר, אז במובן הזה אנחנו חולקים, יש שם תפיסה מסורתית, יש שם, אין, זה לא מדינה דמוקרטית, חד משמעית זאת לא מדינה דמוקרטית, אבל זאת כן מדינה שהמטרה שלה, במיוחד תחת יורש העצר הסעודי, אה, מוחמד בן סלמן, MBS, זה להביא לשגשוג, זה מה שהם רוצים, זו התוכנית שלו, וחשוב להגיד שהסעודים מ-2002 מקדמים את יוזמת השלום הסעודית, עוד המלך הסעודי לא, זה לא רק מ-MBS, ומה שהם אומרים זה אנחנו רוצים נורמליזציה עם ישראל, אנחנו רוצים להכיר בישראל, אין לנו שום עניין בישראל, לא נלחמים בה, לא מתנגדים לה, שום דבר. אבל כמובן צריך גם להכיר בזכות של הפלסטינים לעצמאות, כן? ואתם לא יכולים לתת לנו הכרה וזה... ובמקביל... אנחנו נגיע לזה בהמשך, כן, אבל אני, אני רוצה שקודם כל באמת תמשיכי ממש... למפות לנו נכון. את הציר המדינות המתנו. נכון. למש... בראשם, ערב, ערב הסעודית. הסעודית. כי ואז... היא הכי משפיעה וחזקה. היא, אומרת. התל"ג שלה, פי שתיים מהמדינה הבאה אחריה, שזה איחוד האמירויות. זאת אומרת, העוצמה שלה, ההגמוניה שלה במזרח התיכון, נובעת גם מהעובדה שנמצאים בשטחה אתרים אחד ושתיים הקדושים לאסלאם. זאת אומרת, היא מדינה מאוד חזקה, מאוד ריכוזית, ואיתה, לצידה, בציר המתון, הבאה בתור שאנחנו נמנה זאת מצרים. מצרים היא מדינה ענקית מבחינת האוכלוסייה שלה, mm -hmm. מדינה אסטרטגית מבחינת המיקום שלה, מדינה שכוננה יחסי שלום עם ישראל לפני עשרות שנים. שלום שעדיין מחזיק. שלום שעדיין לומת. מחזיק. והוא ש... בעצם רכיב משמעותי בבסיס הביטחון של ישראל. לגמרי, זאת אומרת, בוא, בוא אני אזכר מה היה. היה עידנים ש... של מלחמות ב... באזור, ב... בסיני וזה. אנחנו יודעים, יום כיפור, מלחמה נוראית. של עכשיו לצערנו התחלף הדור, אנחנו עכשיו נתחיל לדבר על השבעה באוקטובר, אבל כמה שנים, שנים ספורות, אחרי מלחמת יום כיפור הנוראית, אנחנו עושים הסכם שלום עם מצרים, והוא מחזיק מני אז. היה שם חילופי שלטון, מובארק נפל, עלו האחים המוסלמים, נפלו האחים המוסלמים, הסכם השלום יציב. זה נכס אסטרטגי שיש למדינת ישראל, יחסי השלום עם מצרים. מה הלאה? יש לנו את ירדן, שכנתנו ממזרח. עם הגבול הכי ארוך בצד, בצד המזרחי. עם הגבול הכי ארוך בצד המזרחי. מקוננת יחסי שלום רשמיים עם ישראל מתחילת שנות ה-90, 94, 95. כמו שאנחנו יודעים, גם ביחסי ידידות פחות רשמיים עם ישראל עוד מלפני כן. <אח> אני רוצה גם שנסביר באמת מה המשמעות של, של, של הסכם השלום עם ירדן. אנשים כבר קצת לוקחים את זה כמובן מאליו, זה נראה להם משהו שהוא תמיד יהיה פה, לא משנה מה נעשה, ו ולפעמים אולי לא מעריכים כמה פעולות שלנו, של ישראל, מערערות את היציבות הזאת. סתם כדי לסבר את האוזן, עצם העובדה שהגבול הכי ארוך שלנו, של מדינת ישראל, שהוא קיים עם ירדן, עצם זה שאנחנו לא צריכים להחזיק שם כוחות צבא, בסדרי הגודל שאנחנו צריכים להחזיק בצפון או באזור של רצועת עזה, זה כבר מוריד מאיתנו נטל ביטחוני עצום ונטל כלכלי עצום. ב, בוא בעצם, כאילו, בוא נודה רגע על האמת. אנחנו כנראה לא יכולים להחזיק סדק מלא ומספק בגבולות ישראל. אנחנו כנראה לא יכולים לעשות את זה. הרי חלק מהעניין של ה-7 באוקטובר זה שהסיתו כוחות מכאן לשכאן, או שהיו כוחות בחופשה, דברים, לא משנה, עוד יחקרו, אבל דברים טבעיים. אנחנו לא יכולים להחזיק כוחות לאורך כל הגבולות של ישראל. ולכן... העובדה שיש שלום עם מצרים ויש שלום עם ירדן זה דבר שהוא מאפשר לנו לחיות פה בביטחון והוא מאפשר לשכנים שלנו גם אם הם בגישת כבדהו וחשדהו לקבל אה, שלילה מההנהגה למאבק נגד ישראל ההנהגה מתנגדת וההנהגה תדע לטפל בזה גם והיא גם מטפלת בזה את גם אם אנחנו רואים וראינו אחרי השבעה באוקטובר ראינו הפגנות וראינו אירועים בסדר דעת הקהל סוערת המציאות ההומניטרית בעזה היא באמת מאוד קשה אפשר להבין את זה, אבל העובדה שיש לנו יחסי שלום איתם, שלנו יש יחסי שלום איתם, מאפשרת לנו להתקיים. השלום הוא מרכיב חיוני בתפיסת הביטחון של ישראל. אז בואו נתפשט הלאה. אז דיברנו על מצפון, ראינו את לבנון וסוריה נתונות בידי הציר האיראני בגלל החולשה המשטרית שם. Mm -hmm. ראינו את עיראק על המזרחה, שהיא באותו מצב כמו סוריה ולבנון מבחינת הכניסה האיראנית. ומנגד ראינו את ירדן, ערב הסעודית, מצרים. מה יש לנו עוד? יש לנו נסיכויות יותר קטנות, כמו איחוד האמירויות, שהיא מדינה לא מאוד גדולה, אבל היא מאוד מאוד חזקה. Mm -hmm. מבחינה כלכלית, ואנחנו יודעים שישראלים נחשפו, נחשפו לה אחרי חתימת הסכמי אברהם נכון. ב-2020, ופתאום גילו שוואלה, יש פה אה, מקום אה, מאוד נגיש, שמאפשר לנו קיצור טיסות למזרח, שמאפשר לנו עסקים. הפך להיות יעד גם, תיירותי. יעד תיירותי, יש פה הרבה הזדמנויות עסקיות, mm -hmm. יש פה צמיחה כלכלית, צמיחת הייטק, יש פה מערכת יחסים שאנחנו בהחלט יכולים וצריכים לפתח אותה. אז יש לנו את איחוד האמירויות, יש לנו את בחריין. יש את אומן שאין לנו איתם יחסים רשמיים, אבל הם בסך הכל בציר המתון ומחפשים את אותה יציבות וצריך להבין מה קורה עם המדינות האלה. המדינות האלה הן מאוימות מאיראן. איראן מסכנת את הקיום שלהם. עכשיו תימן, מדינה מאוד חלשה, נפלה לידיים של הכוחות הנתמכים על ידי איראן, אותם חוסים, מאיימת על סעודיה. עכשיו כשסעודיה היא רוצה להילחם בחוסים והיא רוצה להילחם באיראנים, זה מהאינטרס שלה. היא יכולה להגיד, בסדר, בגלל שזה באינטרס שלי, אני, מה שאני רוצה זה לייצב את הציר המתון במזרח התיכון. זה לתת קונטרה כמה שיותר חזקה ומרוכזת מול הציר האיראני. ופה היא פוגשת אותנו. היא פוגשת אותנו מהאינטרסים שלה. אבל זה מה שחשוב להבין. כל הסיפור האזורי הוא לב העניין. אנחנו בתוך מרחב מאוד מאוד סוער, אבל אנחנו ממש לא וילה בג'ונגל. ממש לא וילה בג'ונגל. אנחנו אמנם מוקפים אויבים, אבל אנחנו גם מוקפים ידידים. ידידים שכבר שנים, עשרות שנים ביחסי שלום איתנו, וידידים שמוכנים ונכונים היום לעשות איתנו יחסי שלום. כמובן שכל אחד בא עם האינטרסים שלו, כל אחד מהסיבות שלו. השאלה היא, מה האינטרס שלנו? ואם האינטרסים שלנו נפגשים, אז uh, כל הצדדים מרוויחים מהדבר הזה. האם יש עוד מדינות ששייכות לציר המתון? לדוגמה, מרוקו או... כן, מרוקו היא בית? בהחלט שייכת לציר המתון. אה, היא, היא אחת ממדינות הים התיכון, כלומר, היא קצת יותר הלאה במרחב האזורי, אז אם אנחנו ממש מתמקדים ב, במזרח התיכון עצמו, מה שמכונה המזרח התיכון, גם כן זאת בסך הכל איזושהי הגדרה... פוליטית באופייה, אז אלה המדינות שמניתי, הזכרתי קודם את סודן, שיש, שרואים בה חלק ויש שלא, אבל בהמשך הים התיכון יש עוד מדינות שאו שיש איתן הסכמי שלום כמרוקו, או שיש פוטנציאל איתן. זאת אומרת, ככל שהציר המתון במזרח התיכון יתחזק, וככל שהיחסים עם ישראל יעברו נורמליזציה, כך המעמד של ישראל בכל המרחב של הים התיכון ישתפר ויתחזק, וזה אינטרס ישראלי ממעלה ראשונה. אז באמת בהקשר הזה אני רוצה להבין, עשית לנו את המיפוי באמת של איזה מדינות שייכות לאיזה ציר ואיזה מרחבי השפעה. ובעצם יש ישות אחת שלא דיברנו עליה בתוך המרחב הזה, וזו בעצם הרשות הפלסטינית, רצועת עזה, או בוא נקרא לזה באופן כללי, הישות הפלסטינית. לאיזה ציר היא משתייכת? יפה, זאת בדיוק השאלה. זה מה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. איפה אנחנו רוצים שהם יהיו? זאת לא כל כך איפה הם היום או איפה הם היו אתמול, אלא איפה אנחנו רוצים שהם יהיו מחר. וברור לנו. שהתנאים הם תנאים מאוד uh, בעייתיים כרגע כי היציבות המשטרית בכל הנוגע לסיפור הפלסטיני מאוד חלשה בחמאס אנחנו בעצמנו עכשיו בעזה אנחנו רוצים להפיל את שלטון חמאס כלומר לא יהיה שם כרגע משטר בגדה המערבית יהודה ושומרון אנחנו יודעים שיש שם רשות פלסטינית שהיא מאוד חלשה אפילו היא מוחלשת כמדיניות של ישראל לאורך הרבה שנים אז מה שאמרתי קודם שהאיראנים משגשגים איפה שהמדיניות המדינתיות כושלת, הופה, זה ממש, ממש הזמנה לפעולה מצד האיראנים בתחום הפלסטיני. זאת אומרת, האיראנים מזהים טרף קל, מדינה שנמצאת חלשה, ככה. שאפשר להשפיע עליה, לשלוח זרועות פנימה, בדיוק. ולהתחיל לבחוש בתוך הפוליטיקה הפנימית. טוב להם שיש פה עוד איזה אקדח שמוצמד לרקה של ישראל, פרוקסי שאפשר לשלוט בו. ולה... עכשיו, השאלה היא באמת, עד כמה ישראל יש לה יכולת להשפיע על הממשל? הפלסטיני, הפלסטיני לצורך העניין, או עד כמה אנחנו יכולים לאפשר לגורמים צד שלישי לבוא ושעדיין יזכו ללגיטימציה מהאוכלוסייה. יפה, אז, אז ברגע שאנחנו מבינים שהפלסטינים, כמו כל קבוצה ב, באזור הזה לפחות, הם ניתנים להשפעה, <אח> ויש מחקרים, אני מפנה למשל לעבודה של הפסיכולוגים פרופסור הירשנברג, אה, סליחה ששכחתי את שם הפרופסורית, וזה לא כי היא פרופסורית. אבל בכל זאת שכחתי את השם. הם הראו בסקרים לאורך זמן על האוכלוסייה הפלסטינית, שהאוכלוסייה הפלסטינית היא דינמית. וזה דומה לגמרי אוכלוסייה הישראלית וגם להרבה אוכלוסיות אחרות. דעת הקהל מושפעת מהאירועים. אז אנחנו לא צריכים להסתכל איפה הפלסטינים היום. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה האינטרס שלנו, איפה אנחנו רוצים שהם יהיו. ואם הם יכולים להיות תחת ההשפעה האיראנית, וברור לנו שזה מה שהאיראנים רוצים, אז השאלה איפה אנחנו רוצים שהם יהיו, ומה אנחנו עושים למען זה. אז בשביל זה אנחנו צריכים לעשות שני דברים. בשביל שהם יהיו חלק מהציר המתון, שזה האינטרס שלנו, בשביל שמי שישפיע עליהם זאת ערב הסעודית המתונה, ולא איראן הרדיקלית, מה אנחנו צריכים לעשות? אחד, צריכים לעזור למנגנוני השלטון להיות חזקים. זה האינטרס הישראלי. איזה מנגנוני השלטון? מנגנוני השלטון הפלסטיני. רשות הפלסטינית לצורך העניין? תראה, זה שם. הרשות הפלסטינית זה גוף שהוקם בהסכמי אוסלו, והיה אמור <אח> להחזיק מעמד שנים בודדות. עד שייקבעו הסדרי הקבע. אז בואו לא נקדש את השם הזה. עצמאות הפלסטינית היא התחייבות של ישראל כבר מסוף שנות ה-70. זה לא דבר חדש. <אח> זה לא איזה, איזה... מן הסתם, שאנחנו לא צריכים ולא מעוניינים לשלוט על עם אחר. אני לא חושבת שיש פוליטיקאי אחד מימין ומשמאל שאי פעם אמר משהו אחר. אנחנו לא רוצים לשלוט <אח> על <עליו> עם <אח> אחר. אני חושב שאני יכול למנות כמה פוליטיקאים <אח> שבהחלט יש להם שאיפה כזאת. אנחנו צריכים להכיר בזה. אתה צודק. זה נכון שנתניהו וגלנט אפילו אמרו שאין להם עניין לשלוט ברצועת עזה, אבל עם זאת, יש מעשים בפועל שמתרחשים, שצריך לפרש אותם בצורה כזו או אחרת. אני חושב שזה צריך להיות מאוד ברור, ואני חוזרת ואני אומרת את זה, בימין ובשמאל, למעט הימין הקיצוני, ברור לכולם שאנחנו לא יכולים לשלוט על עם אחר. אמר את זה בני בגין, סליחה, אמר את זה מנחם בגין. זה התפיסה של ישראל עשרות שנים, שאנחנו צריכים לתת להם עצמאות. עכשיו, פה יש שאלה, איפה אנחנו מוצאים את נקודת האיזון המדויקת, שהאינטרסים שלנו באים לידי ביטוי באופן המקסימלי. עכשיו, מה האינטרסים שלנו? בואו נזכיר, שהפלסטינים יהיו חלק מהציר המתון. אז איך אנחנו משיגים את זה? אנחנו צריכים לבנות בשיתוף פעולה עם המדינות המתונות, שזה גם האינטרס שלהם שהפלסטינים יהיו חלק מהציר המתון. מנגנונים הדרגתיים שיאפשרו את אותה עצמאות פלסטינית אבל אנחנו חייבים להגיד לפלסטינים היום אנחנו לא במלחמה איתכם אנחנו רוצים שתהיה לכם עצמאות, שיהיה לכם שגשוג, שיהיה לכם הצלחה, שיהיה לכם כל הדברים הטובים שמגיעים לבני אדם כמו, כמו, כמו כמונו אנחנו בני אדם ואתם בני אדם אנחנו לא יכולים למחוק את הדבר הזה זאת אומרת אם אתה לא נותן לאומות, אם אתה לא נותן לאומות כיוון, אופק של פתרון, אופק של עצמאות מדינית אתה מעודד במו פיך את המעשים של הקיצונים. כי אתה אומר לציבור, אין לכם תקווה, אין לכם לאן לשאוף, אין משהו שמחכה לכם. עכשיו אתה, אתה לא יכול ככה, זה לא עובד. אנחנו הסתכלנו, חלק מהתהליך שאנחנו עשינו זה לבדוק איזה מדינות הצליחו להשתקם. בסדר? איזה עמים הצליחו להשתקם? ויש איזו דוגמה היסטורית מאוד מאוד ידועה של גרמניה בהשוואה שלה אחרי מלחמת העולם הראשונה לאחרי מלחמת העולם השנייה. Mm -hmm. ויש טענה היסטורית שאומרת ככה, אחרי מלחמת העולם הראשונה באו מדינות המנצחות וכפו על גרמניה את הסכמי ורסאי. Mm -hmm. שהיו הסכמים מאוד מאוד קשים, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינת הכבוד. הם השפילו את גרמניה. ומה צמח שם? מה על הרקע הזה צמח? איפה במרתפי הבירה? מי גדל שם? זה היטלר. זה ההזדהות של הציבור. תמיד יש קיצוניים. השאלה למה האנשים הלכו איתו? <תשוב> והתשובה היא בגלל ההשפלה והתבוסה וה, והדיכוי הכלכלי שהגרמנים ספגו. מה קרה אחרי מלחמת העולם השנייה? ואני אגיד לך אפילו יותר מזה. לא רק אחרי מלחמת העולם השנייה, כבר במהלך מלחמת העולם השנייה, בהצהרת אטלנטה ב-1941, באות המנהיגות של המערב בארצות הברית, בריטניה, ואחר כך ביחד עם מדינות נוספות, ואומרות, גרמניה, יפן, תדעו לכם, אנחנו עכשיו במלחמה, אבל אנחנו כבר מבטיחים לכם, אנחנו לא נכבוש אתכם, אלא באופן זמני, והמטרה שלנו זה שתהיה לכם עצמאות מדינית ושגשוג. ולכן הסימון של אופק מדיני הוא חוליה קריטית במהפך של חברות, מחברות קיצוניות, שנתונות בידיים של מנהיגים פופוליסטים וטרוריסטים, לחברות מתונות ומשגשגות, ותגיד לי היום אם גרמניה ויפן הם לא שתיים מהמדינות היותר מבטיחות מבחינת היציבות והשגשוג שיש בעולם. כן, אז אוקיי, אז אנחנו מבינים שבעצם יש שני רכיבים כדי לייצב את, את האזור, ובכלל לייצב את השלטון בעזה. דבר ראשון זה לתת אופק מדיני לאוכלוסייה שם, איזשהו, איזושהי תקווה לשיפור בעתיד של התנאים שלהם שם, ודבר שני, צריך להקים את המנגנונים האלה. עכשיו, אתה אמרת, הרשות הפלסטינית זה שם קוד, זה יכול להיות כל מנגנון אחר, אבל כרגע אין משהו, אין מנגנון אופרטיבי אחר מלבד הרשות. אפשר לדבר על זה, אפשר, מה שנקרא, נגיד שלטון ביידן, לדבר על רשות פלסטינית מחודשת, זאת אומרת, לבנות על התשתית הזאת איזשהו משהו חדש, ו... המדינות הערביות המתונות, בראשם סעודיה, מציעים גם בעצם להביא אנשים שלהם שיעזרו לפתח ולבנות את המנגנון הזה, בהתחלה בצורה אזרחית, אחר כך לאט לאט לשקם את הרצועה, ובהמשך אולי להעביר את זה לגורם פלסטיני. נדבר בהמשך, זה יכול להיות בעתיד, בטווח הרחוק. אז בעצם זה מה שצריך לקרות כדי לייצב את האזור. מה יקרה אם לא נעשה את זה? האם זה בהכרח אומר שהרצועה או הרשות יפלו לידיים של הציר הג'יהאדיסטי? למיטב הבנתי, כן? זה בדיוק מה שזה אומר. ואנחנו כבר היום נמצאים בנקודה שהיא מאוד גבולית מבחינת השליטה של הרשות הפלסטינית בגדה המערבית. כשאני אומרת גבולית, אני אומרת יש אזורים שכבר היום בעצם הרשות הפלסטינית לא שולטת בהם. יש שאומרים שמחוץ לרמאללה היא כמעט ולא שולטת בכלל. Mm -hmm. ואנחנו עוד פעם צריכים להזכיר לעצמנו, מה זה הג'יהאד האיסלאמי? זה החדירה של הציר הג'יהאדיסטי לתוך המרחב שלנו. זה לא באינטרס שלנו. שיהיה להם כוח. עכשיו, אין פתרונות קסם. אנחנו לא נשמיד את כל הפלסטינים, אנחנו לא נגרום לכולם להגיד uh, שהם אוהבים את ישראל, אנחנו לא נצליח לתפוס את כל הטרוריסטים, אנחנו מנסים לעשות את הדבר הזה כבר עשרות שנים. זה בלתי אפשרי. אין שום דוגמה בהיסטוריה שזה הצליח. מה כן אפשר? בדיוק מה שאתה אומר. להיות שותפים שלהם, גם, לא, לא רק להבטיח... Uh, אופק. להגיד בצורה ברורה, אנחנו תומכים בעצמאות שלכם, אנחנו תומכים בשלטון העצמי שלכם, אנחנו שם, זה מה שאנחנו מבקשים שיקרה עבורכם, כמו שאנחנו רוצים את זה עבורנו. דבר שני, ישראל יכולה להיות חלק פעיל מהבנייה מחדש של המנגנונים הפלסטינים, יכולה להיות חלק פעיל, ואז היא תשפיע, למשל, על הדה-רדיקליזציה, על כך שמי שתומך חמאס לא יהיה חלק מהשלטון. על ה... כן, הדרך הרדיקליזציה, דרך המאסיזציה, על העיצוב מחדש של מערכת החינוך, ואנחנו יודעים שהסעודים יש להם הישגים בתחום הזה בעולמותיהם, ואנחנו יכולים להביא אותם לכאן, אנחנו יכולים ביחד, בשיתוף פעולה, להביא לפה את הסעודים, את האמירטים, את המצרים, שטיפלו יפה מאוד באחים המוסלמים, <coughs> זה כיוון אחד. כיוון שני, זה שישראל תהיה בדובי לא לא. שאנחנו לא נעשה שום דבר. ואז מה יקרה? התשובה מאוד ברורה. מדינה פלסטינית קורית איתנו ובלעדינו. מנגנוני שלטון פלסטינים קוראים איתנו וילדינו. אין לנו על זה שום זכות וטו. Mm -hmm. גם אם הכיבוש נמשך, המדינה הפלסטינית רוקמת עור וגידים בכוחות עצמה. כן. אז אוקיי, אז מיפינו באמת את הזירה הגיאופוליטית בכלל במזרח התיכון. הבנו שיש פה שני צירים שבעצם הם כוחות שפועלים במלוגד. יש את הציר האיראני הג'יהאדיסטי ש... Yeah. שולח זרועות למדינות נוספות וארגונים נוספים כדי להשפיע על המרחב, ויש את ציר המדינות המתונות שימנית, שחלקן גם מדינות מאוד משמעותיות ומשפיעות, ויש לנו עניין להתחבר אליהן, ויש את הסוגיה הפלסטינית של מה אנחנו עושים איתה. אז אם אנחנו מחברים את כל הדבר הזה ללחימה המתמשכת ברצועת עזה, אנחנו מבינים שגם יש באמת על השולחן הסכם קונקרטי, הסכם לנורמליזציה עם סעודיה, משהו שגם הממשל של ארה״ב מנסה לדחוף. היה רצוי אם אנחנו היינו בכלל יוזמים בעצמנו ומציבים את התנאים שלנו, אבל אנחנו לא שומעים מההנהגה שלנו שיש להם איזשהו פתרון. אנחנו שומעים בעצם שיש הבטחות לניצחון מוחלט, או כל מיני אמירות עמומות כאלה, אבל לא ברור לנו בדיוק מה זה אומר. אז אם אני מבין נכון מדברייך, הנושא הזה של הכרה בעצמאות הפלסטינית, זה לא איזשהו מחיר שאנחנו צריכים לשלם בתוך ההסכם, זה דווקא אינטרס שלנו בכלל שיצמח מתוך ההסכם הזה. נכון, אנחנו באמת... כמו שתיארתי לכם ממש בהתחלה, אנחנו בסך הכל באנו למלא פה איזשהו חלל ביכולת של ההנהגה הישראלית למלא את תפקידה. אנחנו נשמח לצאת מהתמונה ולחזור לעיסוקינו. אלא מה? שכבר כמעט שמונה חודשים הממשלה הזאת לא מסוגלת לפתח שום רעיון. פתרון, שום רעיון, שום תוכנית, חוץ מדברים באמת הזויים ומופרכים. ب... מעולם ה... ה"בוא נחזור וניישב את עזה" מה זה נחזור וניישב את עזה? שזה אפילו לא היה לפני ההתנתקות "בוא" כל מיני מח... מחשבות שבכלל לא מתחברות לשום דבר. אז, אז בואו נבין, אין פתרון קסם. יש תוכנית עם קווים כלליים שמונחת על השולחן. אנחנו יכולים לעשות משא ומתן, לשפר את התוכנית הזאת לפי האינטרסים שלנו, האינטרסים הישראלים, ואנחנו יכולים שלא. אז בואו נעשה פה שני תרחישים, תרחיש אסון ותרחיש ניצחון. בתרחיש אסון, אנחנו ממשיכים ממה שאנחנו עושים עד היום ברמת הממשלה, mm -hmm. לא משתפים פעולה, מתנהגים בזלזול כלפי השותפים שלנו, האמריקאים, הסעודים, האמירטים, אנשים שבסך הכל יש להם מערכת יחסים טובה איתנו, מזלזלים בהם, מוחקים אותם, לא מציעים שום דבר. פשוט להמשיך להילחם. שמענו את שר הביטחון אומר שזה רע מאוד. שמענו, גלנט אומר, מה אתם, על מה אתם מדברים בכלל? Mm -hmm. עכשיו, מה יכול... להצ... זה מה זה רע מאוד? שליטה, זה... שליטה צבאית, צבאית בעזה. בעזה? איך אנחנו יכולים לעשות את זה? Mm -hmm. באיזה, באיזה כוח אין לנו, אדם? אין אפילו, בדיוק, מה, אין לנו קפס... הבן שלי בן 15, 15 יגייסו אותו עכשיו, בגיל 15, mm -hmm. כי אין לנו מספיק חיילים לעשות את זה? Mm -hmm. זה, ב, אני... אתה יודע שבקום המדינה חיילים, אנשים הלכו והתנדבו מגיל 16. Mm -hmm. אני זוכרת שהייתי ילדה ושמעתי את זה, וזה די הדהים אותי, בגיל 16 ללכת להילחם על המדינה שלך. אפשר להבין את זה, רגעים היסטוריים. זה באמת לחיות או לחדול. ללכת לכבוש שם את עזה ובשביל זה לגייס את הילדים שלנו בגיל 15-16? למה? מה אנחנו צריכים את זה? ואז מה נעשה עם השני מיליון פלסטינים שם? נכון, הרבה פעמים אנשים מרגישים שהם גיבורים על הגב של אחרים, שילכו לעשות את העבודה. זה קל לשלוח אחרים לעשות, או בשם איזה שהם רעיונות גדולים, שהמחיר שצריך לשלם בפועל הוא מחיר שלא הם ישלמו זה גם רעיונות עבובים, זאת אומרת, אין שום סיכוי שיצא מזה מש טוב, לא לטווח קצר ולא לטווח ארוך. הדבר היחיד שיצא מזה זה סבל, זה בידוד, זה נזק, זה מוות, זה הרס, הרס של כל מה שמדינת ישראל היא אה, עומדת בעבורו. כל הערכים שלנו כמדינת ישראל עומדים בסתירה לרעיונות האלה. Mm -hmm. עכשיו, אני אומר, אתה רוצה את זה מכיוון ביטחוני? אמר לך את זה שר הביטחון, אמר לך את זה הרמטכ"ל. אתה רוצה את זה מכיוון אזרחי? תסלח לי, אני אין לי שום עניין שהמערכות שה שלנו ינהלו. את הביוב ואת המים של עזה. למה אנחנו צריכים לעשות את זה? למה? אצלנו הביוב ועזה בכל ערי ישראל ורחובותיה כל כך mm -hmm. ברמה משודרגת, שאנחנו הפכנו לסינגפור, שאנחנו יכולים לייצא את היכולות שלנו למקומות אחרים? בואו, ראינו איך משרד התחבורה מתנהל. זה לא בדיוק דברים שאנחנו בדיוק יודעים לעשות אותם בצורה כל כך מתוחכמת. Mm -hmm. בקיצור, לא. כן. הבעיה היא שבאמת אין מה לעשות. אנחנו רואים בתוך המערכת הפוליטית, בעיקר בצד ה... באזור של הימין העמוק, שיש להם... רתיעה והסתייגות מעצם המחשבה על איזושהי ריבונות פלסטינית. צמד המילים מדינה פלסטינית מבחינתם זה ייהרג ובעל יעבור. ובמטרה לסכל את הדבר הזה באמת הם יהיו מוכנות לעשות, הם יהיו מוכנים לוותר על הרבה דברים, דברים גדולים. אני בעצמי דיברתי עם כמה וכמה גורמים בתוך המערכת הפוליטית, וחד משמעית הם אמרו לי את זה, שהם היו מאוד שמחים אה, ללכת על הסכם עם אה, ערב הסעודית, אבל אם המחיר הוא בסוף בקצה, ריבונות פלסטינית, הם uh, מוכנים לוותר על התענוג. Uh, אז, אז, אני, אז, פה, אז פה אני, רוצה, שטע... אני רוצה, רוצה להמשיך רק את הנקודה. אז אני אומר, אוקיי, אז uh, אני קצת מרגיש שהם רק אומרים למה הם מתנגדים. הם מתנגדים לדבר הזה, אבל באמת, אני לא שומע מהי האלטרנטיבה שלהם. כי הם לא אומרים בפה מלא שהם מעוניינים לחזור ליישב את הרצועה, הם לא אומרים בפה מלא שהם רוצים שלטון צבאי. אז כנראה שזה הם, פתרון שהציבור הישראלי כנראה לא יהיה מוכן לבלוע אותו. והם לא מציעים שום דבר קונקרטי אחר. מלבד זאת, מרגיש שהם מתעלמים מהעובדה שהמציאות ממשיכה להתנהל גם בלי העמדות האלו שלהם. כלומר, העניין של המדינה הפלסטינית הולך וצובר תאוצה, ההכרה במדינה פלסטינית צוברת תאוצה. האם יכול להיות שהסירוב שלנו להכיר בדבר הזה, או לנסות להשפיע על הדבר הזה, או ליזום, יכול דווקא... ליצור מצב הפוך שאנחנו לא משפיעים על מה שקורה שם ואנחנו נוצרת מציאות שאנחנו לא שולטים עליה. נכון, זה, זה, הדיון הזה מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, זה בעצם הדיון שכל אחד צריך לעשות במרחב הפרטי שלו, עם האנשים שמסביבו, לשאול בדיוק את השאלות האלה. כי עם כל הכבוד להנהגה הישראלית, אנחנו שמונה חודשים לא שומעים תשובות לשאלות, אז בואו אנחנו נעשה את העבודה. אז אני אומרת ככה, תראה, הנהגה ומנהיגות זה צעדים קשים. זה צעדים של אחריות. אין פתרון קסם. אי אפשר לא למחוק את הפלסטינים, לא להתעלם מהם, ואי אפשר להיות לבד מול כל העולם. כל העולם אומר לנו, נגמר הסיפור. נגמר הסיפור. נתנו לכם 30 שנה מאוסלו לנהל משא ומתן עם הפלסטינים על התנאים להקמת מדינה פלסטינית. אתם חושבים שאין מדינה פלסטינית בקלפים כבר... שנים, יש עשרות שנים מדינה פלסטינית בקלפים, אין משהו אחר, זה בקלפים. עכשיו השאלה מתי זה קורה ואיך. אז העולם נתן לנו, העולם המערבי, נתן לנו את האפשרות בעצם לעשות פה משא ומתן עם הפלסטינים, כדי שכל אחד ימצה את האינטרסים שלו. אלא מה? שהממשלה הזאת וזו שקודמתה ובמשך עשרים שנה ממסמסים. מאז ימי אנפוליס, אני לא יודעת מה, לא מנהלים משא ומתן עם הפלסטינים. עכשיו העולם אומר, גמרנו. גמרנו, אין יותר דרך המשא ומתן. העמדה הקלאסית של ארצות הברית שהפתרון זה במשא ומתן, אין נשחקה. עכשיו, רק בגלל העמדה הזאת, עד היום ארצות הברית לא הכירה במדינה הפלסטינית. מעל 140 מדינות כבר הכירו. בשבוע הקרוב יכירו עוד מדינות מערביות, אירופיות, שעד היום נמנעו מלעשות את זה. לא יארח הדרך שהאיחוד האירופי יכיר במדינה הפלסטינית. בקיצור, הדבר הזה קורה. עכשיו השאלה היא מה האינטרס שלנו. אני לא אומרת, אני רוצה מדינה פלסטינית. אני אומרת, אני רוצה את האינטרס הישראלי. אני רוצה שמה שינחה אותנו, זאת גישה חכמה, רציונלית, מתוחכמת. אנחנו חלק מעם שיש לו שורשים של פסגות החוכמה והידע והאינטלקטואליות. אנחנו לא סתם שרדנו כל השנים האלה. אז בואו נעשה שימוש בכלים האלה. אנחנו לא יכולים להילחם בכל העולם לבד. לא יכולים. לא יכולים, פשוט לא יכולים. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אם אתה בא מהנקודה הזאת, עכשיו בוא אני אסרטט לך את תמונת הניצחון שלנו. תמונת הניצחון שלנו זה השמדת הרעיון, השמדת הרעיון שאפשר להשמיד את ישראל. איך אתה משמיד את הרעיון שאפשר להשמיד את ישראל אם ישראל חוברת לברית ביטחון אזורית? ישראל היא חלק ממדינות המזרח התיכון המתונות, ישראל קשורה איתה בקשרים של התחייבויות הדדיות לביטחון, לשגשוג ולכלכלה, ובתוך זה, בתוך האינטרס הישראלי, היא מאפשרת לפלסטינים את אותה... Uh, תקווה ועצמאות שהופכת אותם לנוטים לציר המתון. זו תמונת הניצחון. Mm -hmm. מה תמונת הניצחון של החמאס? המשך דשדוש, שליטה ישראלית, חבלות בלתי פוסקות בכוחות ישראלים, קריסה של... מה שהם יודעים ש... לעשות כל השנים. בדיוק, זה מה שהם עושים, זה ככה הם משמידים אותנו מבפנים. אז בואו, בואו בוא נרים, נתרומם מעל זה, בואו נראה מה האינטרס שלנו. ובסופו של דבר, מה שחשוב זה מה אנחנו צריכים למעננו. ומה שאנחנו צריכים למעננו, זה שהפלסטינים יהיו חלק מהציר המתון. ומי שיש לו בעיה עם זה, כי המונח אה, עושה לו אי נוחות, אז אה, מה לעשות? זאת אומרת, יש לכם משהו יותר טוב? אני לא מצאתי משהו יותר טוב. כן. אני חושב שבאמת, אחת אה, הבעיות הגדולות ביותר זה שבמערכת הפוליטית באמת יש לנו גורמים רבי השפעה שמשפיעים על המדיניות, שלא מוכנים לספר באמת מה התוכנית שלהם. זה... אין בעיה, אם אתם משוכנעים שצריך אחרת, בואו ותספרו לנו מה התוכנית שלכם. ובואו תעמידו את זה למבחן התמיכה הציבורית, נראה אם הציבור באמת uh, מאמין ברעיונות האלו. אבל כרגע זה מרגיש שקצת uh, מנסים uh, uh, לערפל את עיני הציבור באיזשהן הבטחות לניצחון מוחלט. אנחנו נמצאים ברפיח, החטופים עדיין לא כאן. Uh, באמת נושא נורא נורא סבוך. גיא, תן לי רגע שנייה, בכ בכל זאת, קצת ללחוץ על הנקודה הזאת. כן. זה לא שיש להם תוכנית שהם ישלפו אותה ואז כולנו וואו נהיה עמומים ונראה איזה יום, אין תוכנית אחרת. אין עוד אפשרויות. יש כבר חודשים רבים שהשותפים שלנו בארץ ובעולם אומרים דבר אחד ברור, עושים עסקה כוללת, עסקה אסטרטגית, מכניסים את הכוחות הערביים המתונים לייצב פה את האזור באופן הדרגתי עד שתהיה עצמאות של מערכות השלטון הפלסטיניות מונעים, נלחמים בטרור באופן משותף, ביחד, מכניסים לפה את כל האמצעים, התובנות, היכולות של השותפות שלנו. זאת התוכנית, אין תוכנית אחרת. ומי שאומר לך משהו אחר, זה באמת ברמה שהוא... בסדר, אתה יודע מה? אני ראיתי תוכנית אחרת. יכול להיות שזו פשוט משיכת זמן. יש תוכנית הכרעה, יש תוכנית הכרעה של סמוטריץ', זו תוכנית אחרת. יש, אנחנו פעם, אחד האירועים שעשינו במסגרת הפעילות שלנו זה היה... ראיון עם פרופסור ויימר מאוניברסיטת קולומביה, והוא חקר את כל הסכסוכים בעולם ב-200 השנים האחרונות, איך הם הסתיימו. הוא אמר, דרך מאוד מוצלחת לסיים סכסוך זה אתני קלינזינג. שהורגים את האוכלוסייה או מפנים את כולה, זה די מוצלח. מה לעשות שבמאה ה-21 ישראל איננה יכולה לעשות את זה. אז כל מי שזאת התוכנית שלו, בואו נשים אותו במקומו ולא ניתן לו את היכולת להחזיק ביגה ההנהגה שלנו. כן, לגמרי. טוב. רונית, אנחנו מגיעים לסיום הפרק הזה, שהיה נורא מעניין. אני חושב שהצלחנו לגעת פה בהרבה היבטים של המלחמה הנוכחית וגם ההבנה הגיאופוליטית של המרחב. זה היה חשוב להבין את הזווית הזאת. אנחנו נמשיך את הנושא של הפרק הזה, של ישראל לאן, בחלק שני, שבו ית יתארח אלוף משנה במילואים איתמר יער, כדי שייתן לנו את הזווית הביטחונית באמת. זאת אומרת, איך הדבר הזה מתממש בפועל צבאית. ביטחונית וכן הלאה. אז תודה רבה לדוקטור רונית לוין שנור, חברת סגל בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב וממייסדות אה, האינטרס הישראלי, ברית ביטחון אזורית. עד כאן הפרק החמישי בפודקאסט היום שאחרי המלחמה, בהפקת תנועת דרכנו. הפודקאסט הוקלט באולפני הרדיו החברתי רמת גן. אני גיא אתגר, נתראה בפרקים הבאים, ובינתיים מוזמנים לעקוב אחרינו בסושיאל ובפלטפורמת הפודקאסטים המועדפת עליכם. להתראות.